מי שמתעלם כרגע מהאפשרות שהבחירות הבאות במדינת ישראל יהיו בחירות שלפחות יהיו בהם אלמנטים שפוגעים ברמה המהותית גם בתרבות הדמוקרטית וגם במשטר הדמוקרטי עצמו, הוא לחלוטין בהכחשה או מכסה את העיניים. אני חושב שאנחנו נמצאים באווירה ציבורית, בגלל המלחמה, בגלל הקשיים, בגלל הטראומה שהחברה הישראלית עברה, שבה יהיה יותר קל קואליציה להעביר גם חוקים וגם תקנות שיכולים לפגוע באופן מהותי פוטנציאל הייצוג של החברה הערבית. מדברים על הצעת חוק של אופיר כץ, שיהיה ניסיון הראשון, ואני מניח שממש לא האחרון, למנוע את ההשפעה ואת הבחירה של מפלגות ושל מנהיגים פוליטיים ערבים לכנסת הבאה, כשברור לחלוטין שהמהלך של פסילת המפלגות הערביות, המשמעות שלו היא לא רק פסיכולוגית של דיכוי הצבעה, כי אם החברה הערבית תשמע או תבין שחלק הציגים שלהם או המפלגות שלהם נפסלים לריצה בכלל בתוך מערכת הבחירות, אז הם יגידו, אין לנו מה לשחק במשחק הזה, והם לא ילכו לקלפיות. אף אחד לא סופר אותנו במדינה הזאת. אנשים שמחפשים רק כסף. זה התחיל מ... שלטון הימין בסכנה. המצביעים הערבים מגיעים בכמויות אדירות לקלפי. זה או ביבי, איווה. מצלמות בקלפיות. למה אתה מצלם כאן? לא יודע, המעסיק שלי. מי המעסיק? מי המעסיק שלך? מה, הליכוד? אני מניח שזה יעשה עכשיו בצורה הרבה הרבה יותר משמעותית וחזקה. החברה הערבית באופן ממוצע מצביעה בין 40-50% הצבעה, בעוד שהחברה היהודית מצביעה בממוצע באחוזים של בין 65-70%. אם החברה הערבית הייתה מצביעה באחוז דומה לזה שמצביעה בו החברה היהודית, היינו מקבלים בכנסת ישראל היום בין 20-24 מנדטים, כמעט הכפלה של הייצוג של החברה הערבית אל מול הכנסת הנוכחית. וזאת הנקודה הקריטית. זה הגיים צ'יינג'ר היחיד במערכת הפוליטית כרגע. הימין הקיצוני בישראל מבין בצורה ברורה את המחיר הפוליטי הכבד שהוא ישלם על ייצוג הולם של החברה הערבית בכנסת הישראלית. חלקים גדולים והולכים בציבור הערבי רואים יותר ויותר את הסכנה שעומדת אל מול העיניים שלהם. ככל שיסתבר שאכן יש כאן קשר למסגד, אני חושב שהדברים מאוד מאוד ברורים, צריך לסגור אותו, להרוס אותו. אל מול הבן גביריזם והסמוטריצ'ים והצבי סוכותים, אנחנו חייבים לצאת מהבית ולהראות להם. לצאת, להצביע על מנת להשפיע. עכשיו השאלה, האם אנחנו במחנה הדמוקרטי-ליברלי, בשיתוף עם המנהיגות בחברה הערבית, נדע להשתמש בהזדמנות הזאת כדי להילחם על הדמוקרטיה בחברה הישראלית? אנחנו צריכים לעמוד לצד החברה הערבית, המיעוט הגדול ביותר במדינת ישראל, לדרוש מכל המנהיגים הפוליטיים במחנה הדמוקרטי-ליברלי לומר שבקונסטלציה כזו או אחר, ואפשר להיות מאוד יצירתיים בהקשר הזה, הוא או היא מוכנים ללכת למהלכים של שותפות פוליטית יהודית-ערבית. שותפות לא בהכרח עם כולם או בין כולם. לא כל המפלגות היהודיות, ולא כל המפלגות הערביות, אבל ההחלטה על מי בפנים ומי בחוץ, היא לא על בסיס השאלה אם אתה יהודי או ערבי, אלא היא על בסיס האידיאולוגיה שלך, הערכים שלך, הנכונות שלך להסכים לקווי יסוד מסוימים. וכנגד מהלכים של דיכוי הצבעה, חקיקה, פסילת מפלגות, זה צריך להיות ברחובות, זה צריך להיות בבתי המשפט, זה צריך להיות בכל מקום שבו אנחנו יכולים לעשות את זה.